לא מצליחים להיכנס לכושר? לא מתחברים לספורט? חושבים שלשחות חתירה זה קשה? אנחנו כאן כדי להראות לכם שכל אחד יכול. מה זה TI? TI הוא בית הספר לשחייה הגדול בעולם, עם 70 סניפים בישראל ומעל 10,000 תלמידים מדי שנה. ב-TI תלמדו לשחות חתירה למרחקים ארוכים וללא מאמץ, בזמן הקצר ביותר בעולם.